اوكي، يش لنا حساب بيكو نجد مونكي وولف نجد ناس. صحت ماتش اب מאוד מעניין, כי מצד אחד לולף וולף דיי מרביץ לנס תקמות מאוד קשים ויכול להרוג אותו מאוד מוקדם, ונס שומר את וולף בלג' ודי לא מאפשר לו לשחק בצורה שהוא רוצה. אז זה חוד משחק מאוד מעניין. ויש לנו כמובן שני שחקנים מטורפים. שחקנים מאוד טובים. אוקיי, כמובן הפעם אנחנו אשכרה בודקים שהפרו קונטרולרס בסדר ואף אחד לא יפריע סתם באמצע משחק. איפה תה הוא ברח? בסדר, אנחנו בודקים קונטרולר זק לסוף ואנחנו מיד נתחיל את המשחק הזה. יכול לקחת את הסט הזה. פיקו באמת משחק יותר ויותר טוב ככל שהערב ממשיך. הוא התחיל, לפי שהוא אמר, הוא התחיל קצת חלש, אבל אחרי הסט שראינו נגד ברונפול זה קייס מאוד משכנע. ומצד שני, מוד קיפוד זה מוד קיפוד. מה שאני גם ראיתי, מוד קיפוד עשה אפסט ל... נכון, מוד קיפוד ניצח את אדום, שזה משהו שמאוד חשוב לזכור. אני חושב שיש סיכוי שמוד קיפוד ייקח את המשחק הזה. אוקיי, עברנו... בוא נראה מה יצא. עברנו לסטייג' סלקט עכשיו. בוא נראה לאן הם הולכים. איזה לוקחים. אני מניח שהוא ינסה לשמ... קודם כל עושים בן ל-FD, כן? ו-FD ובטלפילד. וסמאשוויל גם כן. אוקיי, לאן אנחנו הולכים? כן, זה מה הם הלכו? פיקו, לאן הלכתם? אוקיי, אנחנו הולכים לסמול בטלפילד. לבאף. אוקיי, נס וולף. אוקיי. בוא נעשה את זה. נס נגד וולף. אוקיי, וישר שניהם מתחילים, נס עם הפיקי פייר ווולף עם ה... אני מניח שאת המטאפ הזה פיקו ינסה לשחק בקלוס ריינג בזמן שמוד קיפוד ינסה לשחק את זה במיד ריינג. אוקיי, פיקו על הלג' לפי של שימוש של הדאון סמאש. איזה פספוס קטן, קטן, וואו. אוקיי, אחר פיקו באדוונטג' וחזרנו לניוטרל. הם משחקים מאוד סטופ אנד גו. הם לוקחים תורות ולהיכנס פנימה. זה מאוד מעניין. אוקיי. עוד קיפוד מנסה לרדת מהלג' פיקו, הופך את זה למאוד קשה. אס יש ליד גדול. כן, אבל רמיר זה וולף, הוא יכול להרוג אותו ב-70. או, פייר. אוקיי, וחזרנו לניוטרל. לא, לא, ו... אוקיי. מוד קיפוד עם הסטוק הראשון. מקיפוד לוקח את הסטוק הראשון. זה לי די סבבה, 74% זה סטוק. זה לי זה ממש סבבה. זה אחוזים מאוד נוחים נגד וולף. פיקו משאיר את קיפוד באוויר. כן, אבל עכשיו למשל... אבל הוא לא מחזיר את זה. עכשיו עם קיפוד יש... כי מוד קיפוד לא צריך לפחד לגבי כל הסטאפ של וולף לקילס. עכשיו זה בעיקר רוהץ, שזה משהו שיכול להיות הרבה יותר קשה נגד נס. זה היה אדוונטג'. זה היה פולו-אפ. אבי... אוקיי, אדגרד, פספוס של לפטילט. אבל מוד קיפוד חוזר לזה, כי לנס יש זמן מאוד קשה על הלג' ויחוד נגד וולף שיש לו לג' טראפ מצוין. אוקיי, וולף יש הרבה מאוד טו פריים סטאפ. סיטואציה באוויר שוב. אבל פיקו מפספס את הטו פריים, לא רק נפגע אותם. אוקיי, פיקו מצליח לקחת את הסוף סוף. 170% ייקח את זה. ועכשיו חזרנו למשחק שהוא די שווה, כי וולף בקומבו אחד אוקיי יכול להחזיר את כל האחוזים האלה. אוקיי, פיקו עם האף שילד, אפר. אוהב את האפר. ופיקו החזיר את זה למצב שווה. נס לא מפחד מוולף על השילד, כי מצד אחד הוא במצב נוח שהוא לא צריך לפחד מגראביס חוץ מבאקטרו באחוזים מסוימים. והבקר לוקח את הסטוק הזה. לוולף יש בקר מאוד חזק. כן, נס תמיד בסכנת מוות אפילו ב-70%. אוקיי, עכשיו זה עניין של... תפיקו עם הקומבוים שלו כבר 50%.
עכשיו זה עניין של אם פיקו יצליח לסגור את זה מהר או שנלך לסטוק אחרון. די, עם עוד תקיפות הולך על הפיקי קלאש. יופי של לנדינג. אוקיי, פורדר. פיקי פייר לנסות לתפוס אותו בלג' מרול. לייזר לנסות אולי... יש לכאן הרבה מאוד פריז. המשחק הזה הולך מאוד מהר, אני חושב ש... כן, המשחק הזה הולך מהר מאוד. בשביל מוט קיפוד לנחשים, בשביל שמוט קיפוד יצליח להחזיר את הפער... אוף, והבקר, והבקר לוקח את המשחק הראשון! בשביל מוט קיפוד, בשביל שאוכל להחזיר את המשחק, הוא צריך להתחיל להאט את הקצב. הוא צריך להוציא את פיקו מאזור הנוחות שלו ולגרום לו לשחק יותר לאט. ראו שבהתחלה לקיפוד הלך יפה מאוד, ואז פיקו הבין מה לעשות ויחזיר את המשחק הזה. עכשיו בוא נראה לאן הם הולכים. אני מניח שאנחנו נראה בין ל-FD עוד פעם, כן? ובטלפילד. אני מנחש כמובן. מצד אחד זירה קטנה הרבה יותר נוחה לוולף, בגלל שיש לו היטבוקסים יותר גדולים. רואים את אלמוג מאחורה אוכל את האוכל שלו. בתיאבון אלמוג. נהנה כמו שצריך. נראה שהוא חושב הרבה על הסטייג'. אני מסכים איתך, גיא ברקע, באמת זה הדבר הכי טוב. וואו. שורים שגיא מתעניין. יש לנו קהל הרבה יותר יפה מבדרך כלל. כן. אלמוג וקיפוד מחליפים מבטים יפים. איזה סטייג' אתה חושב שיהיה נוח יותר במאצ'אפ הזה עכשיו? איזה סטייג'? וואי, אני לא כל כך יודע, כי אני... מצד אחד... אני לא מבין לא בנס ולא בוולף. סטייג' הרחב יותר נותן לנס הרבה יותר מקום, קודם כל לשרוד. אני יודע שפלטפורמס טובים לשניהם. אוקיי, הם הלכו יושיז. הם הלכו ליושיז, זו בחירה מאוד מעניינת. נס מקבל הרבה יותר מהסטייג' הזה מוולף. כן, גם אני יכול... אז הם לא הלכו ליושיז? לא, רגע. עשו קנצל. הם הולכים לגולדן פליינס. זה הסטייג' הכי טוב? כן, הם הולכים ליושיז. והם מתחילים את המשחק השני. אוקיי, נס וולף על יושיז. נס מקבל הרבה יותר אופציות להריגות עם פרוז. כן, ל... בגלל שהמקום הזה כל כך קטן. לאטפור מסתובבים מאוד לנס. ולמרות שהסטייג' קטן יש לו רצפה די גדולה, מה שנותן לוולף הרבה יותר מקום לזוז. איך שלא מסתכלים על זה, כל הסטייג'ס במטאפ הזה עושים לשניהם טוב. בסדר, בינתיים משחק שמיתרון די סביר. פיקו מנסה למצוא מהר לסיים את הסטוק הזה. או, הוא מסיים את זה יפה מאוד. יופי של דאנסמאש, טיימינג נשמע. דופרם יפה מאוד. טוב, אם פיקו יכול לשמור על הליד הזה, או שמות כיבוד צריך למצוא קיל מהיר. נס יכול להחזיר, יכול להביא אחוזים מהר מאוד, וגם וול. אבל הוא צריך למצוא... אז אני חושב שלנס תהיה קצת בעיה להחזיר את זה. בינתיים זה נראה שמוטי בוד מצליח לפגוע רק סטרייט-הטס, הוא לא מצליח לעשות קונברט לקומבוז. כן. מה שעלול לפגוע בו בטווח הארוך. פיקו לא נותן לו, פיקו מאוד זהיר. יותר מאוד ממה ש... מוטי בוד עושה, ואדם דמאץ לוקח את זה. וזה איבן גיים. דמאץ מאוד טוב בלד. שני השחקנים די מחליטים לוותר על הניוטרל ולעבור ישר לאדוונטג'. ועוד אחוזים מהירים של וולף, נותן הרבה אחוזים. כן, נס כבר ב-80 אחוז. בסכנה. וכבר עוד פעם יורד למוטי בוד, עוד סטוק. וולף רוצה לגמור את הסט הזה וללכת. זה היופי של ריד על... כמו שקיפוד ניסה לעשות סטול עם הדאונבי, וזה לא עבד. פיקו ידע שזה מגיע. עכשיו, פיקו פשוט רוקד סביב המגן שלו. פיקו פשוט רוצה לקחת את זה כמה שיותר מהר, הוא מביא הרבה אחוזים, והוא מביא אותו לסיטואציה ממש מאוד לא נעימה. או, אבל מפסס את זה. או, וכנראה שהוא מת. כן, לרול את הקפיצה והוא מת. כן. היי, סטוק אחרון. דיברת על יפה מאוד ליום. לפיקו עדיין יש ליד. אבל... או, זה הדאון סמאש! הדאון סמאש לוקח את המשחק השני. ו-2-0 לפיקוטרה. אין מאוד. פיקו יודע שיש לו את זה.
מרגיש את זה טוב. זה נראה שפיקו באמת משחק לפי הקצב שלו, ולמוד קיפוד קשה לעדכוב. כן, פיקו לוקח את זה לאט לאט, וזה עובד לו מאוד. אוקיי, הם ניסו סטייג' יותר גדול, הם ניסו סטייג' יותר קטן, עכשיו לאן אנחנו נלך? תראה לאן מוד קיפוד ירצה ללך. תראה, קודם כל ברור, באן ל-FD. באון לטאון. הם הולכים, הם הולכים לפוקימון סטדיום. זה צריך להיות מאוד מעניין. לפוקימון סטדיום. זה אותו סיפור בדיוק כמו שאר הסטדיום במאצ'אפ הזה. שניהם מקבלים מזה משהו. כן, שני... בנס ולירוש יש הרבה סטדיום טובים להם. אוקיי, אם אנחנו נראות... הם מתחילים את המשחק השלישי, ויכול להיות שהאחרון לתת את זה. פיקי פייר, הוא מחפש לראות את הפתיחה האגרסיבית של פיקוטרה. אוקיי, נס באדוונטג' וחזרנו לניוטרל. פיקו שם את המון קיפוד ועכשיו קיפוד עוד פעם באדוונטג' הקיפוד בדיסאדוונטג' גדול מאוד. פיקו לא נותן למקיפוד לזוז. זה נראה שרק מצמצנו והוא כבר ב-107%. כן, רק התחיל המשחק, עברו עוד 30 שניות. אפטילט? הוא מלך ללד קצוע. דוק, לא, אפטילט לא התחבר לעצמו. זה החבורות בדיסאדוונטג'. בוא נראה. האם הקיפוד יכול לעשות את המקפת עליי? לא יודע למה הוא עושה את הבקר. 82% פיקוטרה עדיין בדיסאדוונטג'. כן, ו... אפסמאש. לא יודע, זה מזה מצב די, ו... לתפוס את הלמד שלו. זה ריקאברי... כן, מאוד מוזר, ופיקוטרה... כן, זה היה ריקאברי מאוד מוזר, לא מבין למה הוא עשה את זה. אוקיי, לבוס עדיין יש ליד, אמנם יופי של פרי על הדאונביט. לא נותן למוד קיפוד לפתוח אותו עם כל מיני... עם הדברים המוזרים של נס. עוד פעם מוד קיפוד כבר ב-50%. רק חזר וכבר. הנה החבר'ה ינסה לתפוס את הקפיצות שלו. ונס עם קפיצה. רק חזר וכבר עוד פעם ירד עוד סטופ. איך אומר למוד קיפוד יש הזדמנות? פיקי פייר. אה כן והוא מת. יופי של SDI. עכשיו מוד קיפוד ינסה למצוא דרך לעשות לו צ'יז אוף סטייג', אולי לנסות לקחת סטוק מהיר ו-advantage נר זה לתפוס אותו על הפלטפורמה אפר אפר פיקוטר, לפיקוטר המאוד נוח, פיקוטר... וואו, אין לי מילים, סליחה.